החבילה הכי גדולה שיש פה. הזמנתי שולחן. פאק, זה ממש מגיע חלקים. איך אני אדע להרכיב את זה? אני אקרא לעזרה פשוט? לא, אני יכולה לעשות את זה לבד. חיברתי את זה הפוך. בכל מקרה, השולחן עצמו חמוד, מרגיש איכותי. נראה וינטג' כזה, ויוצא ממנו כאלה אבנים. בעצם חדר שאני עשיתי בבית הקודם זה היה כי פיזית חברות לא רצו לעבוד איתי. הם אמרו שהחדר שלי לא מצטלם טוב ולא נראה טוב. עשיתי משהו הולך, טוב נקי כזה, למרות שזה בכלל לא הטעם שלי. זה היה מושלם. בול מה שרציתי. פשוט מה שרציתי לא באמת הטעם שלי. בבית החדש החלטתי שאני פשוט עושה חדר סגנון שאני אוהבת. ואם לא ירצו לעבוד איתי בגלל שהחדר שלי לא קי ואסתטי, זיבי. פתח לקופסה שאני יכולה לשים פה דברים. What the fuck is that? נראה כמו פרסה של סוס. אני יודעת מה זה! כלים של גיטרות. התחלתי ללמוד גיטרה. יודעים שאני שרה, אז בא לי ככה נגן ללוות עצמי. זה כאילו נניח פה מפרטים. So cute! נר שחור. כן ריח גברי? לא, אני לא רוצה שיהיה לחדר של ריח של גברים. אין לי בעיה שזה יהיה ריח של גבר, פשוט גבר אמיתי כבר. היי, סתם, סליחה. תאורה זה תמיד מוסיף, זה לא לדים. אני לא עד כדי כך טיקטוקרית. אז זה כזה את לב. למה הזמנתי כל כך הרבה דברים בצורה כזאת? אני רוצה לפתוח את זה בפניכם, כאילו, אני לא יודעת מה עלול להיות פה. חברים, אני הזמנתי פוסטרים. בעיה חברים, שאני פשוט הזמנתי מלא, שאני אומרת מלא, אני מתכוונת לזה. למה אני תמיד מגזימה? עוד שטות שאני הבאתי כדי לתלות על הקיר. נורא אחת המגניבות. תראו איזה מושלם. מילה הבאה. קניתי שטיח. וזה נעים. חבילה הבאה. קניתי עוד שטיח עם פרווה כדי לשים מעל שטיח עם הנמר. עכשיו זה קצת נשמע כמו סטייה. האמת שהוא נראה לי בסדר, כאילו, נראה שכאילו די מכוער. לפני שאתם שופטים ואומרים לי, מה זה הדברים המכוערים האלה שקנית? חכו, אתם תראו שבתוצאה הכוללת הכל הולך להשתלב יפה.